היי, מה נשמע? כיף שחזרתם לערוץ לעוד סרטון. לי קוראים עופר, לערוץ הזה קוראים גיטרה בקליק. בווידאו הזה אני עובר על השיר אין לזה סוף של עידן רפאל חביב. נעשה לו עיבוד ככה לגיטרה, אין שם, לא שומעים שם גיטרה באופן מובהק בשיר, אבל כמובן שאפשר לנגן אותו. אם אתם עוד לא רשומים, אתם מוזמנים לעשות את זה, ובואו נתחיל. משהו אחרון לפני שאנחנו מתחילים, יש לי אתר חדש שנקרא Music Arena, שמרכז בתוכו המון קורסים של מוזיקה. אז אם מעניין אתכם דברים מעבר לגיטרה, נגיד לשפר את היכולת הווקלית שלכם, לשיר ביחד ולנגן, ללמוד טופים, ללמוד פסנתר, כל מיני דברים נחמדים שאתם יכולים להשתפר במוזיקה. וכמובן, כל הקורסים שלי מרוכזים שם, אז אתם יכולים לבדוק פה את הקישור, לבקר באתר. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז השיר מנוגן עם קאפו, הביצוע המקורי עם קאפו בשריג ראשון. בסדר? הבית שלנו הוא כזה. כרגע אני מנגן את זה ללא קאפו. אז דיה. דיה. עושה שתי פריטות לכל אקורד. טה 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 פה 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 נו נו בי במול. אז טה נה נה טה טה נה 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 שלא מכיר בי במול. A7 זה כמו A, אפשר גם לעשות פה A רגיל, A7 זה בלי המיתר השלישי, רביעי, בסדר? מדלגים לשלישי ושני, אז אני לוחץ את זה ככה. אז יאללה, בית, הוא חוזר פעמיים, DM. שוב, אם אתם ברמה של מתחילים, אז תתחילו מפה, עשו את זה בצורה מסודרת. בי במול אנחנו עושים ככה, אבל אפשר מי שמצליח את הברי כבר לעשות את זה. אוקיי, אז יש לנו את הפריטה. אני מבחינת הפריטה, אני עושה פשוט שניים לכל אקורד, אין פה מה להסתבך עם זה. מעבר לפזמון, יש לנו את GM. אז פה אני עושה GM עם ברי מי שמצליח, כן? ברי על השלישי, ופה מיתר 5, שריג 5, מיתר 4, שריג 5 גם. שתי אלה וברי. תזכרו, כל העניין של הברי זה כמו, נגיד, EM, רק ששמנו לו ברי. הזזנו את זה. יופי, אז יש לנו עכשיו, אז מי שלא מצליח את GM, גרסה מקוצרת נקרא לזה, אפשר ללחוץ על השלושה הראשונים, שריג 3, ולפרוט מהרביעי. טה-נה-נה-נה. הולכים לדיאם, בי במול, בסדר? בי במול אני פורט מהרביעי בצורה המקוצרת הזו. אם אני אעשה את זה, זה מהחמישי. ואז יש לנו ג'י-אם. עוד פעם ג'י-אם. ועוצרים. עכשיו, אם אנחנו רוצים ככה להוסיף עוד פריטות שקטות ודברים כאלה, תצללו לקורס הפריטות, יש שם המון אפשרויות. אני לא אתעכב על זה פה, אבל אפשר לפרק את הקצב הגדול לכל מיני דברים. כל מיני דברים כאלה. אנחנו עוברים עכשיו לפזמון, פה אנחנו נוסיף טיפה קצב. ואין איזה סוף, ואין איזה סוף. עכשיו אפשר לעשות 1, 2, 1, 2, 1, 2, בסדר? שתי פריטות לאקורד כמו שעשינו, אבל אני רוצה טיפה לשדרג את הקצב, נקרא לזה. אז אני מתחיל בבי במול, אני עושה את זה פה. אם מי שמסתבך אפשר את הגרסה קלה. F.
עכשיו, אני עושה דאם, טק טק דאם, טק טק דאם, טק טק דאם. אז זה דאם, טק טק, ועוברים אקורד. בי במול, טק טק טק, יודעת היום. עכשיו, בתיבה השנייה יש לי ג'י-אם, ואז פעם אחת ג'י-אם, פעם אחת סי. בסדר, זה מעבר. ואין איזה סול. זה היה כל הפזמון, אז אלה היו האקורדים, תעקבו על המסך או בדף האקורדים, בואו ניקח עוד פעם את הפזמון. וזה סבב. בפעם האחרונה, מפה זה ילך ל-DM. אני מקווה שאתם על זה. לגבי הפריטה, טיפ אחרון. אם אני אעשה כל הזמן את אותה פריטה, זה טיפה ישעמם את האוזן. לכן יש צורך לשלוט בהרבה פריטות שאתם מלווים. אתם יכולים לנסות קצת לשנות את הפאטרן של הפריטה, וזה יגוון לכם את הליווי.